הייתה מרכז חייה. הייתה כנרת מצטיינת בתזמורת הפילהרמונית לפני 20 שנה. הייתה שסובלת מליקוי במוח שגורם לרעד בידיים. היא הצליחה להשתלב כאן בתזמורת הקאמרית הישראלית, אבל הרעד הלך וגבר עד שנאלצה להפסיק. בשנים האחרונות היא מלמדת נגינה, אבל הרעד בידיים מפריע גם בזה. כמעט הפסיקה לנגן בגלל שברגע שהיא לקחה את הקשת כל הזמן נתן מכות במיתרים. היא לא הצליחה להחזיק את הקשת מה שצריך. היא לא הייתה מסוגלת לנגן ושתלמיד יבין מה היא רצה ממנו. בבית החולים איכילוב הציעו לנעמי ניתוח מוח חדשני שיפתור את הבעיה. נעמי החליטה לקחת את הסיכון. כך שאנחנו לא למעשה פותחים את הגולגולת, עושים רק חור זעיר קטן ודרכו מחדירים למעשה אלקטרודה. ברגע שהאלקטרודה במקום היא תחובר לקוצב, משהו דומה לקוצב לב, שמושתל בדופן בית חזה ומספק למעשה את הגירוי באופן תמידי. והגירוי הזה מדכא את הרעד עצמו. הניתוח בוצע בהרדמה מקומית. נעמי הייתה בהכרה. כדי שהרופאים ידעו אם הגיעו למקום הנכון ואם הם מצליחים להתגבר על הרעד, הם ביקשו ממנה לעשות את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, לנגן בכינור בזמן הניתוח. כשהיא החזיקה את הקשת של הכינור עצמו, הקשת רעדה. ברגע שהפעלנו את הגירוי, אפילו ברמות נמוכות מאוד, ראינו שזה נפסק. היא עצמה הרגישה את החוויה הזאת של אפשרות להזיז את הקשת בלי הרע שהיה איתה הרבה מאוד שנים. הניתוח הזה שנמשך כ6 שעות בוצע לצלילי יצירתו של צ'ייקובסקי. הקשבת? נהנית? בוודאי שהקשבתי לו, מה זה שאלה? אבל מעבר להנאה מהמוזיקה, הצליחו הרופאים לפתור את הבעיה. נעמי תוכל לחזור לנגן בכינור בדיוק כמו שעשתה לפני שחלתה. אני שלטת. דוב לא ראה את נעמי כבר 20 שנה, מנגנת בלי לרעוד. תודה.